שלום, אני יובל, בן 49, אבא של מיקה, הבעל של אלית, והבעלים של קומיקס וירקות, חנות הקומיקס הכי טובה ביקום. איך המקום הזה התחיל? אני ודני פתחנו אותו. והיום עם דני. נראה לי שזה טוב, מכרתי אחד כזה, לא מבין. אוקיי. יאללה, תתחיל, שאל, דבר. קוראים לי דני, אני אספן קומיקס כבר משהו כמעט 40 שנה, ופתחתי חנות קומיקס. בגדול יש לי שותף, קוראים לי יובל, שנינו מאוד אוהבים קומיקס, והיה לנו מאוד קשה להשיג קומיקס בארץ. מאוד קשה, נסענו לכל מיני מקומות בארץ להשיג קצת דברים, לא כיף, כאילו זה לא היה מסודר, אתה מפספס המון דברים. אמרנו חלאס, בוא נביא קומיקס לבד, ועל הדרך גם למכור אותו. בהתחלה התחלנו בדוכנים, היינו עושים דוכנים, מוכרים בכל מיני סינמה סיטי וקניון ערים והכל כדי להגיע לקהל שלנו. ולאט לאט הקהל שלנו גדל וגדל, ואז אמרנו, אוקיי, אנחנו בשלים לפתוח חנות. פתחנו את החנות בתל אביב. ההחלטה להתעסק בזה קרתה במילואים דווקא. הייתי באיזה צומת מאוד מעניינת של החיים שלי, שלא בדיוק ידעתי מה אני צריך לעשות, ואז ישבתי באיזשהו מגדל שמירה, שמרתי, וסידרתי את הארנק שלי. ובארנק היה את הכרטיס ביקור של הבן אדם שהייתי קונה ממנו קומיקס. וברגע שהוצאתי ממנו היה כאילו קרן אור עליי, והיה כזה והיה לי כזה קליק בראש, ואמרתי, זה מה שאני אעשה, אני אמכור קומיקס. איזה אורח. מה קורה? זה המשלוח החדש שאנחנו מחלקים לאנשים? מחלקים לאנשים. התחלתי לחפש אנשים שיבואו למכור איתי, שיתחילו איתי את המסע. יובל פגשתי דרך חבר משותף. הייתי באיזושהי מסיבת יום הולדת ויובל היה שם. ואז איזה חבר אמר לי, אתה זוכר את הבן אדם שפגשת אז וזה, דני, כן, דבר איתו, אולי הוא יוצא. דיברתי עם דני ומשם זה התחיל. התחלנו ביחד את קומיקס וירקות. אל תלך אותי לשחק, הוא יהרוג אותי. תמכור, כן. דני זה חתיכת זוגיות. כן, דני זה הזוגיות הכי ארוכה שהייתה לי. כן, זוגיות של 30 שנה כמעט. גדלנו יחד עם העסק והכל, והחברות בינינו גדלה, וגם השותפות העסקית שלי ושל דני גדלה. ועברנו המון דברים ביחד. לא פשוט. לא פשוט. זה פרק א' או פרק יובל? היינו ילדים, איזה פרק? לא היה פרק, לא היה כלום לפני זה. מה שמושך ומסקרן אותי בקומיקס זה הרי מדיום, זה מדיום מדהים. כמו שיש ספרות, ספרים, בקולנוע, יש קומיקס, זה מדיום לכל דבר. קומיקס זה אהבה. קומיקס, למה דווקא קומיקס? כי אני אוהב קומיקס. אני גדלתי עם קומיקס, קראתי קומיקס מגיל מאוד מאוד צעיר. זה משהו שליווה אותי כל החיים שלי. השילוב הזה של הציורים עם הטקסט והפאנלים, שאתה בעצם משלים בדמיון שלך מה קורה בין פאנל לפאנל, לדעתי זה מדהים. אני חושב שקראתי קרוב ל10,000 פלוס. אני מניח שעד היום קראתי למעלה מ5,000 חוברות, אולי אפילו יותר. אוקיי, עכשיו ברגע ששואלים מי מגיע לפה בישראל, אז מה שעולה לראש לאנשים זה מה שהם ראו בסדרות האמריקאיות ומה שהם מכירים. וזה לא ככה. בעבר, שפתחנו לפני 20 שנה, רוב הקהל שלנו היו באמת בחורים, גילאי 16 עד 30, זה היה רוב הקהל, כמעט 90% מהקהל. עם השנים הקהל הרבה יותר התפתח, הרבה יותר נשים, עכשיו זה כבר חצי בנים בנות. הגילאים השתנו, זה גם ירד בגיל וגם עלה, אז הטווח הרבה יותר גדול, פתאום יש לך באמת גילאי 8 ויש לך גילאי 50 פלוס. יש תחנונים השמנים עם המשקפיים הלבנים, אנחנו קיימים.
אבל בגלל שאנחנו גרים בארץ ישראל, בגלל שיש לנו צבא, אז מאוד מגוון. יש פה המון נשים שבאות, ילדים, נשים וטף, מה שנקרא. אבל יש גם המון אנשים שנכנסים לחנות ואתה אומר, ובהתחלה שהייתי כזה מסתכל ואומר מה הם עושים. וגם מאז שיצאו הסרטים והסדרות והכל, שקומיקס נהיה יותר פופולרי, אז המון אנשים נחשפו לזה, אבל לא. אין פה את האנשים שחיים במרתף של אמא שלהם ושלא יודעים איך נראית בחורה ומגמגמים והכל. קיימים, הם ה-bread and butter, אבל לא. איזה כיף לקנות בקומיקס וירקות. מקום נחמד. אנחנו אוהבים את כולם. בבקשה לך, אדוני. אתה מדקלם, אבל זה נכון. יש עוד חנויות של קומיקס, אבל אני הכי אוהב לקנות אצלך. למה? למה? בעיקר בגלל שזה הוא ודני, ככה, האמת, איתם זה כיף, אני צריך להרגשה של בית. והבית שיש יותר קומיקס מהחנות פה, אבל... הקטע עם לקוחות קומיקס, שבגלל שקומיקס זה משהו שיוצא כל חודש, ואנשים חוזרים כדי לקרוא את הפרק הבא בסדרה, אז אתה כבר מתחיל להכיר את הלקוח במשך שנים, וזה נהיה כבר סוג של חברות. לדעתי זה חלק בלתי נפרד מהחוויה של חנות קומיקס. לא, אסור לפספס אותה, כי מי זה שאתה... למה אסור לפספס? כי אני לקוחה מספר אחד שלו. למה? כי אני הגעתי אליהם עוד לפני שהייתה חנות. כשהם היו עוברים מקניון לקניון, הם פרסמו שהם עושים מכירת קומיקסים וזה, והלכתי, חיפשתי אותם, מצאתי אותם בקניון איילון, וקניתי קומיקס אצלהם, ומאז אני קונה אצלהם. וואו, זה המון זמן. כן, הם הכירו לי גם המון קומיקסים שלא קראתי לפני זה, בכלל. מותר לי לשאול לך כמה? עכשיו 63. וואו. לא, אבל אני קוראת קומיקס מגיל 5. אני חוברת ראשונה שלי פה קניתי ב-2004. 2004. וואי, זה 20 שנה, יובל. לך תזכור. אחד מבעלי החנויות הכי ותיקות שקיימות, ואדם מאוד גדול, ג'ו קוראים לו, אמר שבאיזשהו שלב אתה הופך להיות הברמן של הלקוחות שלך. כאילו הם מגיעים, מה שלומך, מה העניינים, איך בבית, איך היה המבחן, איך היה זה. אז יש כאלה לקוחות שכן, שזה קיים איתם. הוא לקוח שלנו שהיה ברעננה. התחיל בתל אביב, עבר לרעננה ואז עבר ללונדון. מה אתה אומר? ואז יום אחד אני הייתי בלונדון, באיזה חנות מאוד גדולה, ואז אני קולט אותו מאחוריי, קונה איזה משהו, אז אני בא אליו ואומר לו, אתה לא מתבייש לקנות ככה מאחרים? מה מיוחד במקום הזה? האנשים. עושים את האנשים, אין, אפילו בארצות הברית, הייתי עכשיו בארצות הברית, אתה הולך לחנות קומיקס, הכל קורפרט, אתה לא, אין לך עם מי לדבר. אנשים כמוני, אנחנו אוהבים לדבר, להתייעץ, להתרגש מהקומיקסים, אז יש פרטנרים לעניין הזה. זה שונה מארצות הברית, אתה אומר. כן, אני בטוח שיש עוד חנויות בוטיק בארצות הברית, אבל בסוף חנויות בוטיק הולכות ונעלמות, גם בלונדון, גם בארצות הברית, וחנויות כאלה הם נכס צאן. בסוף זה דני ויובל. לגמרי. מגניב לך לראות אנשים שגדלו איתנו. כאילו יש לי בן אדם, תחשוב, אני בעסק הזה 20 שנה, משהו כזה, 20 ומשהו שנה, יש לי בן אדם שהגיע אליי בגיל 15 ועכשיו הוא נשוי עם 2 ילדים. כאילו עברתי איתו את כל תקופות החיים והוא עדיין קונה אצלנו. יש דבר כזה בתעשיית הקומיקס העולמית שנקרא פרס האייזנר. זה פרסים שמחולקים לכותב קומיקס הכי טוב, הצייר קומיקס הכי טוב, ההוצאת קומיקס הכי טוב, וגם אחת מהקטגוריות זה החנות קומיקס הכי טובה. במשך 2 או 3 ברציפות הגענו לפיינליסט ואף פעם לא זכינו. שלחנו להם סרטון על החנות שלנו, מה עשינו, מי אנחנו, ונבחרנו כחנות הכי טובה בעולם באותה שנה. היינו בהלם, כאילו לא הבנו, אמרנו מה, איך, למה, והכל, וואו, מדהים. כשהגענו כשופטים, אז אתה בעצם מגיע כמישהו שזכה שנה לפני. וקלטנו האמריקאים, כמה הם בוקים, וכמה הם ישר, אני זוכר את זה. הסתובבתי לדני, אמרנו, אחי, זכינו בזכות ולא בחסד.
חירון, אתה רצית את האלבלייזר החדש? מה זה קומיקס בחינם? יום קומיקס בחינם. יום קומיקס בחינם. יום קומיקס בחינם הוא יום עולמי, שאיזשהו ריטיילר בארצות הברית חשב עליו, שלחלק קומיקס בחינם לאנשים, כדי שיכירו את הקומיקס, כדי שיכנסו אליו והכל. בפעם הראשונה שהיום קומיקס חינם היה בעולם, אנחנו השתתפנו בו. זה לא נורמלי. יש פה תורים שאנשים עומדים... קודם כל יש אנשים שישנים פה בלילה. היו שנים שהיה לנו תור, אני מעריך של קילומטר. זה גם נהיה קטע, אנשים באים כדי לעמוד בתור, כי בתור כיף להיות. אתה בעצם נמצא בתור עם אנשים מהתעשייה, עם אנשים שאוהבים משהו שאתה אוהב, וזה חוויה. חנות קומיקס היא שונה מחנות רגילות, שונה נגיד מחנות בגדים או חנות או סופר. זה לא חנות שאתה בא, לוקח את החולצה, לוקח את האוכל והולך, זה חנות שאתה בא גם לדבר על המדיום. כאילו בהתחלה אני חושב אנשים שלא מכירים אותנו, מגיעים בגלל החנות. איזה מגניב, יש חנות קומיקס, בוא נראה אותה, בוא נראה את זה. לפחות לפני 20 שנה זה מדיום שבקושי היה נפוץ בארץ. אז מי שאהב את המדיום, לא היה עם מי לדבר. אז פתאום אנחנו הגענו, הוא יכל לבוא, לקח את החובות שלו ולדבר איתנו על התחביב, ואנחנו גם אוהבים את זה, כי זה התחום שלנו, ואנחנו מאוד אוהבים לדבר על זה. אחד הדברים שאני עדיין הכי אוהב, באמת, זה למצוא לבן אדם את הקומיקס הנכון. זה כיף. יש לי טענה שאין בן אדם שלא קורא קומיקס, יש בן אדם שלא קרא את הקומיקס הנכון. אז נוצר מצב שאנשים חוזרים בגדול כדי לדבר איתנו. ואחרי שהם מכירים אותנו, אז אני חושב שאנשים באים בגללנו, בגלל מה שאנחנו משדרים ובגלל מה שאנחנו יכולים לתת ללקוח. לאט לאט הפכנו לסוג של יותר גדולים מהחנות, אפשר להגיד. תשמע, יש לנו את הגב שלנו, יש לנו את הידע שלנו, יש לנו את הביטחון שלנו, אנחנו פאקינג קומיקס והכל. לא בקטע של להשתחצן, אבל אנחנו OG, אנחנו קיימים הרבה זמן, עברנו הכל, ראינו הכל, והחוזקה שלי זה אני, זה מי שאני, מה שאני משדר, מה שאני יכול לעשות. נוצר קשר בינינו ובין הלקוחות, סוג של חברות. אז אני רוצה להאמין שבגללי ובגלל דני הם חוזרים. וזה הקסם, אני חושב, של החנות.